אני, אני, עם חבר שלי, ואני טיפל כמוך! דניאל, אמא מורידה... זה חבר שלי. אמא מורידה לי סרטון ביוטיוב, תראה. תסתכל, זה חבר שלי. דניאל, שנייה, דניאל, שנייה. תסתכל ביוטיוב, אמא שלי הולכת להוריד סרטון ביוטיוב. שלום, אני דניאל, וזה חבר שלי גיא. זה נקרא לזה? איך קופצים בכביסה על חבל? איך קופצים בכביסה על חבל? זה מוזר.